מסע פרסום הוא מעטפת הכוללת הגדרות לקבוצות מודעות אחת או יותר. אם מה שאמרתי עד כה לא כל כך מובן לכם, אני מציע לכם לחפש באתר הסקולי את הקורס מבוא לפרסום בגוגל אדוורדס שאני מעביר, ללמוד את הקורס היטב, ורק אז לחזור ולהתחיל בהקמת מסע הפרסום. פשוט כי הקורס הזה מתבסס על הידע שמועבר שם. ובכן, כשאנחנו מגדירים מסע פרסום, ברור לנו מיד שבגמר ההגדרות האלה, יהיה עלינו להגדיר קבוצת מודעות. ולכן כבר בשלב הזה. ולפני שאנחנו מתחילים בהקמת מסע הפרסום ובקבוצות המודעות, כדאי מאוד שנכין מראש את כל התכנים הדרושים לנו. כאשר התכנים מוכנים וביניהם היכן אתם רוצים שהמודעות יופיעו, תקציב פרסום יומי, מילות מפתח, עלות מקסימלית לקליק, נוסח שתי מודעות לפחות וכתובת דף נחיתה, אפשר להתחיל בהקמת מסע הפרסום. הכל מוכן? יש לכם רשימת מילות מפתח? קבעתם כבר מחיר מקסימלי לקליק? יש לכם את נוסח המודעות? מוכנים? אם אתם מוכנים, נלחץ על הלחצן צור את מסע הפרסום הראשון שלך עכשיו, וניכנס להגדרת מסע הפרסום הראשון שלנו. אז בואו ונקליק. בשיעור הבא נקים הלכה למעשה את מסע הפרסום הראשון שלנו. אז בואו נתקדם.